ערב טוב, ברוכים הבאים לתוכנית הדוח. שעון מאותר בסמלי היונה, חמסה ועיר שלוש הדתות. זה השי שקיבלו המשפחות השקולות ממשרד הביטחון לכבוד יום הזיכרון. אימג'ן של ג'ון לנון פוגש את חזון הנביאים. אבל האם אנחנו באמת שם? לאומיות זה לאהוב את אנשינו, כתב רומן גרי, הסופר. לאומנות זה לשנוא את זולתנו. שיגידו עליי מה שיגידו, אבל אני שייך למחנה הלאומי, לא הלאומני. אני לא שונא את האחר, ואפילו אשמח להושיט לו יד לשלום. אבל כפי שהילדים שלי הם לפני הכל, כך העם שלי הוא לפני עמים אחרים. ולפני שאני רץ לחבק את מנסור עבאס, את עבדאללה מלך ירדן, אני קודם כל לחבק את אחיי החרדים, אחיי המזרחים ואת אחותי מהפריפריה. זו המשמעות של לאומיות. משפחה גדולה עם שורשים היסטוריים, שפה ומורשת משותפים. חלק מהמשפחות השקולות שקיבלו את השעון, זיהו מיד את המסר הפרוגרסיבי שמסתתר מאחוריו, והחזירו אותו אחר כבוד. בינינו, אפילו לנון הגדול אמר שאימג'ן הייתה סך הכל דחקה, ניו אייג'ית, רדודה. הכל התחיל בילדות. מי שיציץ בתוכנית הלימודים, בתוכניות הלימודים החדשות של משרד החינוך, יגלה הרבה מילים יפות כמו למידה משמעותית, דו-קיום, אכלה, גיוון, וכמובן הגיבור הישראלי החדש, האחר. ערכים כמו ציונות, לאומיות, מולדת, פטריוטיות, קבורים כבר מזמן בהר הרצל של הרעיון הציוני. האם זה באמת מפתיע שבאווירה הזאת, תלמידי בית ספר גבריאל הכרמל במרכז תל אביב, בחרו להדגיש ביום הזיכרון את הפן הסביבתי? השכול כידוע פולט פחמן דו-חמצני, ומלחמות ישראל יצרו המון נזקים לאטמוספירה. ומה יהיה אם ספרי השלג יפגע בילדינו, פציטי השלג? זה עלול להיות מסוכן, שלא לדבר על ג'נוסייד המנגלין, שמתרחש מדי שנה והעולם שותק, והשן שנפלט מהמטס של חיל האוויר. חמץ בפסח כבר מזמן הפך לשגרה, בקרוב גם בבסיסי צה"ל, ובל"ג בעומר נאסר לעשות מדורות כגרטה. מזל שנשאר לנו את חודש הגאווה ביום כדור הארץ. ושימו לב למופעי הזיקוקים שהתבטלו. אני אמפתי לחלוטין לסבלם של הלומי הקרב, באמת באמת. אבל בעיניי זה רק תירוץ, הרי הצפירה עצמה לא פחות טראומטית. אני מריח שהסאבטקסט מאחורי ההחלטה הוא פרוגרסיבי על מלא, מעין אי נוחות מתנשאת מכל המיליטנטיות הפשיסטית של ישראל, כפי שהתפלק לכתב את הארץ, שני ליטמן. אז תגידו שאני דמגוג ורואה שחורות, אבל אני מזהה כאן מגמה, התפוררות פנימית של הסנטימנט הלאומי, והדג כידוע מסריח מהראש. אני חלילה לא טוען שבנט וכהנה הם לא ציונים אוהבי הארץ, הם כן, אבל תאוות השררה עברה אותם, האגו שלהם. בקטר ההנהגה שהוביל את המדינה, מוביל כעת את המדינה, יושבת חברת כנסת שמתגרדת בזמן הצפירה, שרה שרוצה להחליף את ההמנון, שופט עליון שמלגלג על שומרי כשרות, ותומכי טרור שטוענים שישראל היא אירוע חולף. وهم أسرى رأي وهم أسرى قضية وهم يدفعون ثمرة سنوات حياتهم يعني مقابل خدمة قضيتنا الفلسطينية العادلة. كل إسرائيل بالنسبة لي ظرفية طرأت علي وعلي أن أدرك كيف أتعامل معها. ظرفية بالنسبة لي 70 60 50 10 20 هذه سنوات ظرفية تمر سريعا. אז מה הפלא שבני דודינו מסירים דגל ישראל ומחליפים אותו בדגל אש"ף, בעוד החברים שלהם פוצחים בשיר הלל למוחמד ברכבת ציבורית בלב הבירה. צופים יקרים במשרד הביטחון אולי רואים את חזון אחרית הימים. מכאן אני רואה רק את אחרית הימים.